החלטת שופט בבקשה לחיפוש במקום על בית המתאויתק. בסדר? אסמק, משי. צו מעצר אילק, משי. מעצור. בחשד להזדהות עם ארגון טרור. אנחנו בעצם נמצאים באיזשהו גל מעצרים כנגד מסיתים. משטרת ישראל תמגר ותילחם בכל מי שמסית לטרור ולאלימות כלפי אזרחים. זה התפקיד שלנו כרגע, ונכון להיום אנחנו נכנסים לגל מעצרים שכבר התחלנו אותו בגזרת המחוז באזור נצרת, ואנחנו ממשיכים עכשיו לכפר קנה ולעוזר.